מישהו שאל אתמול האם נכונה השמועה שרבינו הרב סעודה זצ"ל אמר הרב דוב ליאור ששירת רק חודש אחד בצה"ל שכולו קודש חוץ מחודש. תשובה של הרב צביטאו: הרב סעודה מעולם לא אמר את זה, זה לא מסגנון הרב סעודה וזה מצוץ מהאצבע. טוב, שאלה בית. אני, האם אפשר ללמוד תורה ממי שאין לו כל כך הרבה מידות טובות, ואני שאין לי כל המידות הטובות, אני יכול ללמד תורה? תשובה: ודאי, מי שיש לו מידות רעות הוא לא יכול ללמד תורה, אבל מי שלא שלם בתכלית השלמות הוא יכול ללמד תורה, אחרת צריך לסגור את כל בתי הספר בעולם. החילוק הוא אחר, הוא לא לגבי ללמד אלא לגבי לחדש. אדם שמחדש דברים יש, הוא מוטה, הוא מוטה על ידי עולמו הפנימי שיכול לטעות אותו. והרב זל מסביר את זה בין היה לגבי הוסיפו ספסלים בבית המדרש, 400 ספסלים, 700 ספסלים. למה לא קיבלו אותם, כל אלה שלא קיבלו? בגלל החיסרון מידותי. אבל יש לך חיסרון עידותי, אז מה הם מועילים? אבל עובדה שכך נהג רבי אלעזר בן עזריה. אומר רב זל שללמד דברים שכתובים בספרים או אז כתובים במסורת אין בעיה, אדם הוא לא יסלף, אבל לחדש דברים זה משהו אחר, הוא עלול להיות מושפע על ידי אופיו. משל, למה הדבר דומה? האם קרוב יכול להיות עד או דיין? עד הוא יכול להיות, הוא לא חשוד שישקר, הוא אדם ישר, אז גם בשביל קרובו הוא לא ישקר. אבל לא יכול להיות דיין, כי הדיין באופן בלתי מודע הוא מטה את הקו לטובת קרובו. אז ללמד דברים שיש זה נקרא את לחדש חידושים, לפסוק הלכות חדשות, זה נקרא דיין, וזה לא כל אחד יכול. מה? אוהב, אוהב ושונא, התבלבלתי. זה לא קרוב משפחה, זה אוהב ושונא. אותו עיקרון. יותר חריף, אני אוהב אותו, שונא אותו. אני לא חשוד לשקר. כתוב לא לאכול בשר ודגים יחד, כי זה גורם צרעת. אבל המדע מכחיש את זה. תשובה: איך המדע יודע שזה לא גורם לצרעת? איך הוא יודע? תבדוק, יש אנשים אכלו בשר ודגים וקיבלו צרעת. לא, זה בגלל גורמים אחרים. בגלל גורמים אחרים. ואיך אתה יודע שבגלל שהוא אכל את זה הוא לא היה חשוף לגורמים אחרים? אולי בגלל זה היה חשוף. אדם בולע כל יום מיליארדים של חיידקים, כל האוויר פה מלא חיידקים של כולם, אבל הגוף יודע להגיב. אולי זה מחליש, אתה לא יודע.
אותה שאלה. אומרת הגמרא, המועל צריך למצוץ. אחרי זה סכנת נפשות. לכן גם בשבת. ומי שלא מוצץ, מפטרים אותו. אבל הרופאים אומרים, לא, גם אם לא מוצצים, אין פיקוח נפש. איך אתם יודעים? איך אתם יודעים שאדם לא מת בגלל זה? הוא מת מסיבות אחרות. שוב, אולי זה גרם. כדי לברר דברים כאלה, לבחינה מדעית, צריך לקחת 1,000 אנשים שלא אכלו בשר ודגים יחד, ו-1,000 אנשים שאכלו. ולבדוק אם העמידות הבריאותית שלהם שונה. כמובן, צריך לקחת, לא, פה לוקחים 1,000 צעירים, פה 1,000 זקנים. לא. צריך שיהיה מגוון. ואז לבדוק. גם צריך שהבן אדם, כשחוקרים אותו, הוא לא יודע מה הוא אכל. נתנו לו איזה אוכל, הוא לא יודע אם זה בשר ודגים או משהו אחר. אחרת הוא מפתח אפקט פסיכולוגי שיכול לגרום לו למחלה. וגם צריך שהחוקר לא ידע. כי יש הרבה פעמים ממצאים עם פרשנות לכאן ולכאן, ואם החוקר הוא בעד צד זה או צד זה, זה יכול לבלבל. כמו שפעם עשו ניסוי, היה אירוע, לא, זה אירוע פשוט, מישהו דחף את השני, של אחר ראשון, שם חוקרים, שם חוקרים, תרשמו מה ראיתם, ראו דברים אחרים. זה נקרא מחקר אקראי מבוקר כפול סמיות. מחקר אקראי, כלומר אנשים נבחרים בצורה אקראית, לא זקן, צעיר, זה, זה, מבוקר, בודקים היטב, כפול סמיות. סמיות הנחקר וסמיות החוקר, שהוא לא יודע. עיין בספר שלי, נר ראשון לילה, שיש בירורים על זה. כל דבר מדעי שלא נעשה מחקר אקראי כפול סמיות, מבוקר כפול סמיות, זה לא מדעי. השאלה היא לא אם זה נכון או לא נכון. זה בכלל לא מדעי. זה אמירה. איך אתה יודע? אותו דבר, אתה צריך לקחת 1,000 ילדים למול עם מציצה, 1,000 בלי מציצה, לעקוב כל החיים ולראות אם יש הבדלים. נו, יעשו את זה. טוב, באמריקה עושים ברית מילה, הגויים, בלי מציצה. אפשר לעשות מחקר. גם הבית המלוכה הבריטי עושים ברית מילה, כמו אמריקאים, מסיבות בריאותיות. אז יש לנו בדיחה שברית איש, ברית איש, ברית איש, הוא עושה ברית מילה. אז יש אנשים, יש ילדים, אני לא חושב שהגויים עושים מציצה. אז אפשר לבדוק, אבל אני לא יודע אם זה אקראי, כי אלה יהודים, אלה גויים. אתה לא יודע, אולי יש גורמים אחרים. הקיצור, אין לך שום הוכחות. ובמיוחד, שאף אחד לא יודע מה זה צרעת. הצרעת שיש במקרא, זה לא הצרעת, מה שנקרא לפרוזי, צרעת בימינו. זה נקרא צרעת, אז יחליטו לקרוא לזה צרעת. אבל מי אמר שזה אותה צרעת? זה בכלל לא אותה צרעת. לא אותם סימנים, לא אותם תיאורים, לא אותה הכל. אגב, הצרעת של ימינו, שחשבו שזה מדבק, בסוף המחקרים הראו שזה לא מדבק, אבל לא ידעו. אז לקחו כל המצורעים, זרקו אותם בבית מצורעים, וסגרו אותם שם, וכו' וכו'. עכשיו יודעים שזה לא מדבק. הקיסור, הקושיה הזאת היא לא מתחילה, כן? באופן תיאורטי, אם יהיה מחקר, זה ישפיע? אם יהיה מחקר אקראי,
מחקר אקראי מבוקר גבול סמיות, אז תהיה סתירה. אז מה עושים סתירה בין התורה ומדע? תשובה, עיין שיחות הרב צודה, אמונה ומדע. בקרך שיחות הרב צודה, אמונה. שהמדע הוא בכל זאת חולף ומשתנה. מגלים דברים אחרים וכן הלאה. מה שאין כן, התורה, מלכותך מלכות כאלה משתלת לכבוד לא ולא. היו מהפכות עצומות במדע. שכדור הארץ הוא לא במרכז. שחומר ואיזה הפיזיקה, הגלילאו קופרניקוס. שחומר ואנרגיה יכולים לעבור אחד לשני, שזה נראה כזה מין כישוף. זה הפיזיקה האינשטיינית. ועוד הרבה, לא מדבר פרט קטן. בכלל, כל ההסתכלות מתהפכת לגמרי. מה שחקר הרבה הפילוסוף תומאס קון, עיין בספר שחרתי, עולמות, עולמות. יש פרק תומאס קון. המהפכות שלמות. אז איך אתה יודע? שהמדע לא יתהפך. השחרתי, גם תורת ההתפתחות. זה מהפכה. מאז אריסטו חשבו, העולם הוא כמו שתמיד היה, לא זה. פתאום תורת האבולוציה טרפה את כל הקלפים. לכן, המדע הוא לא בטוח. לא מדבר על דברים קטנים. כשאני הייתי טירון, משמעת מים. אסור לשתות הרבה מים. מסע 20 קילומטר, ממיה אחת. אחרי, לא יודע, 10 קילומטר, שלושה חבר'ה גומרים ממיה אחת. עוד ממיה, ממיה. עכשיו אומרים לך שחייל צריך לשתות 2 ליטר, או לא יודע כמה, במסע. השתנה. אבל זה פרט. זה לא משנה את הכל. אבל יש גם מהפכות אדירות. איך אתה יודע? טוב, עד כאן הבשר והדגים. לגבי שאר רפואות שפותרות בבעל, אז יודעים שמכיוון שהרופאים שלנו לא אומרים ככה, אז לא בטוח. טוב, זה תלוי. במסכת גיטין דף ל', יש המון המון הוראות רפואיות. כתוב באוצר הגאונים, לא להקשיב. חוץ מדבר אחד. כי החכמים שאמרו את זה, לא אמרו את זה מתוך תורה, אמרו את זה מתוך מדע. והמדע הזה ישתנה, לכן לא נקשיב. איך אתה יודע? מה זה איך אני יודע? אני תלמיד של המוראים האחרונים, יודע מה שהם אומרים. אז אם המקור, הרמב״ם, הלכות דעות, פרק ד', מלא הוראות רפואיות, הרוב זה מגליינוס, הרופא, הגדול, החשוב, זה לא מהתורה. מה אכפת לי מגליינוס? והרמב״ם בכתבים הרפואיים, 8 כרכים, חולק קשות על גליינוס בהרבה עניינים. זה לא תורה מן השמיים. גליינוס גם העיז לדבר על נושאים לא רפואיים. למשל, שהוא יותר חכם ממשה רבינו. הוא נפל על הבן אדם הלא נכון, על הרמב״ם. הרמב״ם שומע חצי משפט כזה, הוא מרוקן מחסנית על הבן אדם. איך הרמב״ם קוצץ אותו לחתיכות וכו' וכו', עם כל הערכה אליו. אז יש דברים שהמקור זה רופאים, ויש דברים שלא. צריך לבדוק כל דבר. כתוב בגמרא, אין דג נאכל אלא קרוב לסרחונו. כלומר, לאכול דג שמתחיל לסריח, מתחיל להיות רקוב. אומרים, התוספות לא נהגו כן. השתנו התוואים, לא יודע, לא אותם דגים, לא אותם ימים, לא אותם זה. לכן, צריך לבדוק כל דבר. ההדרכות הרפואיות
של חז"ל, האם עשו לנו טובה מהגויים, או שיש לזה מקור, כמו הלכות טריפות, זה מן השמיים. הרמב״ם אומר, גם הרשב"א, יבואו כל הרופאים שבעולם עם 1,000 הוכחות נגד, לא נזיז כלום מזה, שום דבר, כי זה מן השמיים. כן? בשר ודגים, מציצה במילה, זה לא סיבה רפואית, ראית כותבים, ראית כתוב שזה משום סכנה, זה לא איזה סיבה. מה? עוד פעם? אני אומר, בשר ודגים ומציצה במילה, לעת כתוב שזה משום סכנה. זה משום סכנה שקיבלנו ממשה מסיני. הוא אמר שזה מסוכן. משה מסיני. כן? שאלה. לעתים אומרים ש... נכון, נותנים תשובה, השתנו הדברים. מה הכוונה מבחינה מדעית, זה טיעון שתופס? הגוף השתנה, המולקולות... איך זה יכול להסביר שינוי? המגן אברהם אומר את זה פה, על דגים ובשר. כן, כן, המגן אברהם. יכול להיות שהטבע של, לא של המולקולות, אבל הטבע של האדם השתנה. יכול להיות אדם שרגיש לזה, ואדם שלא רגיש. היה חוקר באפריקה, צרפתי נחמד, שריחם על הכושים, שהם אוכלים אורז עם קליפה, מסכנים, זה לא טעים. אז לימד אותם איך קולפים. חטפו מחלת הברי ברי. אמר בקליפה של האורז, יש ויטמין, לא זוכר מה, B12 נגד הברי ברי. אבל האירופאים כן אוכלים אורז לבן ולא אורז מלא ולא חוטפים ברי ברי, כי הם אוכלים אוכל אחר שיש שם B12. כלומר, יש הבדלים, בוודאי שיכול להיות שינויים באופי של הבן אדם, באופי של בעלי החיים, בוודאי. נשתנו התוואים, יש ספר שלם של הרב גוטל, הרב נריה גוטל, שמן, השתנות התוואים. מביא כל הסוגיות, כל הקושות, כל התירוצים שבעולם. יכול להיות. ודאי, מולקולה היא לא יכולה כל כך להשתנות. לא, בכלל לא. לפי המדע שלנו. אולי יום אחד יצליחו לשנות מולקולות, אני... איך אפשר לדעת? יודעים להכניס פרוטונים במולקולות. אז יש מימן שיש אלקטרון אחד ופרוטון אחד, דטריום, שני פרוטונים, אלקטרון אחד, טריטריון, שלושה פרוטונים, אלקטרון אחד, סעודת שבת, 4 קרוטונים, בסדר, יכול להיות. מה שהפוסקים אומרים, נשתנו הטבע בלי הניסוי המבוקר, אז זה לא הוכחה שלא צריך את זה, כי הם רק ראו בעיניהם. יכול להיות. הם ראו בעיניהם. הם אמרו שהגויים אוכלים בשר ודגים. כן, מה שאומר התוספות, רואים את זה. התוספות אומר, לא נהגו. לא נהגו לאכול דג מסריח. טוב, נשתנו התוואים, זה לא אותם הדגים, לא יודע. אני יודע. סוגיה מורכבת. מה רציתי לומר? שכחתי. טוב. שכחתי, טוב.
חלב זה בריא או לא בריא? ומוצרי חלב. מחלוקת. אבל לכל הדעות, אם זה לא בריא, זה לספרדים. לאשכנזים זה בריא. אז שיש פה פרילי, לאשכנזים. מה ההבדל? לתינוק זה מאוד בריא חלב. יש לו אנזימים שמפרקים את החלב. אחרי גיל שנתיים, האנזימים האלה נעלמים, ואדם לא מכיר את החלב. מחלוקת הרופאים, יש אומרים, הוא לא מכיר את החלב. אבל האשכנזים, שחיו בארצות קרות, היו שומרים חלב, לא היה מחמיץ. ולכן הגוף פיתח אנזימים לפירוק החלב. אבל הספרדים, בארצות חמות, לא יכולו לשמור חלב, הגוף לא פיתח אנזימים. הרי השתנו את התוואים. וגם ידוע שיש מחלות של אשכנזים ושל ספרדים וכו' וכו'. איך קוראים לזה? הארגון... מה? דור ישרים. אסור לאלה לאכול, לא שווית, אלא לאכול, מה? פול. למי אסור לאכול פול? לרקים. לרקים אסור לאכול פול. השתנו הטבעים. אז יש מחלות של אשכנזים, יש מחלות של ספרדים, וכן הלאה וכן הלאה. ולכן כדאי להתחתן איך שרוצים. גם במבה בארץ אין אנשים עם אלרגיה עם איזה מחלה? אלרגיה לבוטנים כמעט כי כל הילדים אוכלים במבה אין בו אלרגיה לבוטנים כן, באמריקה יש עשור בוטנים בבית ספר כל בית ספר כי מלא ילדים אוכלים זה הורג אותם הורג אותם בוטנים משהו קטן אבל בארץ בזכות במבה אגב, אתם יודעים איך אומרים שקדי מרק באנגלית? שקדי מרק זה המצאה ישראלית, שקדי מרק פעם יש שקדי מרק הרבה יותר גדולים וקטנים בוויקיפדיה שקדי מרק המצאה ישראלית יש לנו עוד כמה המצאות יותר מועילות, אבל... האם רבי יהודה הלוי מסכים עם העיקר השביעי של הרמב״ם שאמר שנבואת משה אינה נבואה אלא משהו עליון יותר שאנו קוראים לו נבואה כן מילה אחרת או שהוא סובר שההבדל בין משה רבין ושאר הנביאים הוא הבדל כמותי וגם נביא יכול לחדש הלכה קודם כל משה רבין לא יכול לחדש הלכה משה רבינו רק מה שהשם אמר לו לא שהוא לא חידש הלכות אבל זה מדרבנן חידש קריאת התורה שני וחמישי זה לא מדורית אבל לא אמר שזה מדורית משה רבינו אמר רק מה שהשם אמר לו עכשיו גם ספר הכוזרי מודה כי הרי אתה יכול אתה טוען שעם ישראל והגויים זה שני עולמות מה אתה רוצה לומר? דומם האם אתה מודה שדומם צומח חי מדבר יהודי מה יהודי הוא משהו אחר ואם אחד 40 יום ו40 לילה לא אכל ולא שתה
ונכנס לאש ודיבר עם הקדוש ברוך הוא, זה בן אדם רגיל? הדבר הזה? ודאי שלא. ואכן, אז יש קושי על הרבי יהודה לוי, שאלו אותך על עם ישראל ואתה עונה ממשה רבינו, נשאר בצד. אבל הנביאים, אין מצב כזה שלא אכלו 40 יום ו-40 לילה ונכנסו לשמיים בתוך האש. היו נביאים במדבר, לא לעלות, אל תעשו לעלות אל ההר. לכן גם הוא מודה, הרמב"ם מדגיש את זה חזק, כדי שלא יחליפו. אבל אגב, גם רב יהודה הלוי אומר שנביא יכול לפסוק הלכה על פי נבואה, סברה הפוכה, שזה דבר מוזר. אבל ככה הוא אומר, אז הרב קוק דן בזה אומר, סייעתא דשמיא מהנבואה, קצת נבואה, קצת פסקי הלכה. אבל רבי יהודה הלוי, זאת אומרת, התירוץ של הקושיה הוא בשני הכיוונים. האם, השאלה הייתה, האם שאר הנביאים הם כמו משה רבינו, הם לא שיכול לחדש הלכה? תשובה, הם לא כמו משה רבינו? לפי רבי יהודה הלוי יחליט שהוא הלכות. האם יש בעיה בלשבת או לעמוד בגג באזור שמעל ארון הקודש? לא יודע מה יש בגג מארון הקודש. זו שאלה ידועה. קודם כל אמרו לא לבנות קומה מעל בית כנסת. כי בית כנסת צריך להיות הבניין הכי גבוה בעיר. אבל איננו רואות שזה לא ככה. והרבה פעמים בית כנסת הוא לא הקומה הכי עליונה. דנו בזה הפוסקים, עיין סימן קוף נון גימל פסקי תשובות. ואם יש בית כנסת, אפשר בשימוש מעל בית הכנסת. אפשר. ואפשר מעל ארון הקודש להסתובב. אפשר. זו רשות אחרת שחוצצת. עיין מקורות מפסקי תשובה. פסקי תשובות. שמשון. למה שמשון סיפר לדלילה איך לנצח אותו? הסיבה שהתרתן איתה זה הוא ביקש תואנה מפלישתים, או שהציקה לו, הוא יכול פשוט לעזוב אותה ולהשתמש באחרת לצורך זה. אני רואה שהשואל אף פעם לא עבד כמרגל, נותן עצות למרגל. שמשון, מלך המרגלים, הוא לא יכול לתקוף את המצרים, את הפלישתים, פנים בפנים. הוא יכול, אבל יתנקמו ביהודים. הפלישתים אמרו, תנו לנו אותו, באו המנהיגים, אמרו, סליחה, אנחנו חייבים למסור אותך. סליחה, הוא אמר, תמסרו אותי. אז הוא צריך למצוא תירוץ, שכל מה שהוא מציק להם עד מוות, זה בגלל סיפורי רומנים וכו' וכו'. זה התרגיל שלו, שהוא חשב על זה הרבה זמן. ותחל רוח השם לפעמו מדן ועד אשתאול. היה הולך, הולך, חושב, חושב, עד שהבריק לו הרעיון הזה. אז הוא בנה עלילה שלמה. וזה לא שאפשר ככה להחליף עלילות. ואיך אתה יודע שהיית שעה אחרת לא תציק לו? ובכלל מה הוא נהנה להצקה שלה? אולי הוא פחד, שאם הוא לא יענה, היא תעזוב אותו, הכיסוי שלו ייפול. אנחנו לא יודעים כל הפרטים האלה. אנחנו יודעים
את העיקרון. ומי שרוצה להתעמק בנושא, משה ונביא, יעיין בספרי עדל, שמשון, הגיבור הטהור. ככה זה נקרא? מה? נסיכי אדם לא, לא. נסיכי אדם זה מאמר קצר. אבל יש סיפור, זה אותו דבר, הספר נסיכי אדם? לא. הספר הוא יותר בריחות. אומנם זה כתוב בשביל ילדים, אבל המקורות הם לא של ילדים. מקורות חז"ל וכו'. ואכן, שמשון הצליח. וחיסל המון המון פלישתים. וביום מותו חיסל יותר פלישתים מכל חייו. ותשקוט הארץ 40 שנה. בבקשה, תקימו לי ממשלה שיהיה פה שקט עם הפלישתים הנעים 40 שנה. 4 שנים. 4 חודשים, נראה אתכם. וכמובן, כשהוא הפיל את הבניין הוא אמר, איך זה השיר? זוכי נינה, זוכי נינה, זוכי נינה, נינה, עם פלסטין. זוכי נינה, זוכי נינה. איך קוראים למחבר של השיר הזה? דוב שורין, דוב שורין. הוא מגיע לרב בפורים. כן, הרבה פעמים אני נפגשתי איתו. זה, מי זה? בדודה שלו נרצחה. או משהו כזה. יש שלא אוהבים את השיר הזה. שלא יאהבו. הם חולקים על שמשון. זוכי נינה, זוכי נינה. אז לכן, בסופו של דבר, שמשון הוא הצליח במלאכה לבד. ילדים שואלים אותי, למה שמשון פעל לבד ולא התגייס לצה"ל? אני עונה, כי כל צה"ל זה היה אדם אחד. אנחנו לא מבינים את זה. איך היה אז? הפלישתים שולטים. עד שאול. כששאול התמנה למלך, לא היה לנו נשק. כי הם אסרו עלינו לפתוח מסגריה, הפלישתים. ומי שהיה צריך לחדד את המחרישה, זה פלישתים. ידעו שאם יש לנו מקום לעוד, חלק אחורי, חדר אחורי, חרבות. היו רק שתי חרבות בכל צה"ל, שאול ויונתן. הם ירשו משום הכבוד. ופעם יונתן עמד על גבעה ועשה לאויב קוקו קוקו, עצבן אותם, באו אליו, מאחורי סלע, כל מי שעבר הרג אותו, הרג אותו, היה הרבה זה, קוראים לזה השלמת ציוד. מי שמכיר את המושג הזה, זה יונתן. אז יהיה. לא, לא. היה קשה. עכשיו ברוך השם, יש צבא, יש נשק. אילו פינו מהישיר הקיים, איננו מספיקים להודות לשם על כל הניסים וכל הנפלאות שעושה לנו. טוב, עד כאן.